אורות התורה ח' ב' ושמרתם, זו משנה, ועשיתם כמשמעו. ושמרתם זה הלימוד. איך שומרים? אין הכוונה לשמור בכספת, ברור. ואין הכוונה לשמור, כמו שאומרים, יהודי שומר תורה ומצוות, כי כתוב אחר כך ועשיתם. אז יש פה כפילות. גין ושמרתם, זו משנה, ללמוד משנה. גם גמרא וכו'. ועשיתם כמשמעו. אבל ושמרתם הוא לא כמשמעו. משמעו זה לשמור תורה ומצוות. בפירוש זה ללמוד. אם נפרש משנה כתואר הפשוט, שאינו מכוון להביא לידי מעשה, ותנאים מבלי עולם שמורים הלכה מתוך נשמתם, אז יש לומר ועשיתם שתלמדו הלכה למעשה. אבל לפי דברי רב חננאל, משנה עולה כוללת גמר בירור הלכה. טוב, יש שתי אפשרויות לפרש את הדברים האלה. ושמרתם ועשיתם. אנחנו ראינו פירוש רש"י. ושמרתם זו משנה, ועשיתם כמשמעו. הבעיה של לימוד משנה, אפשר להבין בשני אופנים. משנה, כוונת תורה שבעל פה. כתורה פשוט, ללמוד. למה ללמוד? כדי ללמוד. מעניין, חשוב, מצווה. אבל שאינו מכוון להביא לידי מעשה. הוא לומד, הוא לא מתכוון לקיים. כמובן, לא כל דבר אפשר לקיים, כן? בעלי היקר, מה אתה לומד עכשיו בישיבה? מסכת גיטין. הבנתי את הרמז. לא. אין לזה שום רמז. יש אם צריך להתגרש, זה עצוב מאוד, צריך לעשות ככה. לא. אבל הוא לומד, הוא לא מתכוון ללמוד בצורה כזאת, שזה יישר לו את המעשים. גם אנחנו לא לומדים, כל מה שלומדים, סיכום הסוגיה מעל ההלכה. אבל לומדים בצורה כזאת, שאם נצטרך לברר הלכה, נוכל לברר נכון. ותנאים, מבלי עולם, הורסים את העולם, שמורים הלכה, פוסקים הלכה, מתוך משנתם. מה שכתוב פה תנאים, זה לא רבי עקיבא ורבי מאיר. תנאים זה אנשים שידעו בעל פה את כל המשנה. היה צריך, היו אומרים, תגיד לי מסכת בבא קמא משנה חלק ג' בפרק ג', או יודע בעל פה. יודע בעל פה כל ש"ס משנה. מין כזה מחשב. אבל התנאים האלה, הם לא היו דווקא תלמידי חכמים. לפעמים כתוב אפילו בגמרא, תני תנא קמי דה, לימד תנא בפני. מה זה לימד תנא בפני? התנאים הם מלמדים לפני, הם מלמדים, לא.
זה אחד שלומד בעל פה. אבל אותו אדם מישראל היקר, שיודע את כל המשנות בעל פה, הוא עלול לטעות ולחשוב שזה הלכה, כמו שכתוב. זה לא כל כך פשוט. כי לפעמים יש סתירה בין משניות שונות, מה שמחייב הבנה יותר עמוקה של שתי המשניות. לפעמים יש משנה שמוגבלת על ידי משנה אחרת. אי אפשר לפסוק הלכה על פי המשנה. אלא צריך להתבונן, להבין את הסברה, כמה אתה פוסק הלכה. איך אתה יודע שהמקרה שעומד לפניך הוא זהה למקרה של המשנה? איך אתה יודע? בשביל זה אתה צריך התבוננות. התבוננות שנקראת גמרא. תלמוד. לא משנה אם כבר הגמרא נכתבה, לא נכתבה. סוג הלימוד שיש בגמרא היה קיים מהרגע הראשון. אחרת אי אפשר להבין שום דבר. כתוב מורה סוכה כף ו' עלי כף ח', לא זוכר. שרבן יוחנן בן זכאי לא מצאו איש לא לומד תורה. כל רגע פנוי למד, למד, למד. תורה, משנה, גמרא, מדרשים, תוספתות, ואכולו רשימה ארוכה. מעשה בראשית, מעשה מרכבה. הוויות אביי ורב. מה זה הוויות? בירורים של אביי ורב. רבן יוחנן בן זכאי למד הוויות אביי ורב, שעוד לא נולדו. אומר רבינו חננאל שם, בוודאי שאותם הבירורים של אביי ורב היו ידועים לרבן יוחנן בן זכאי. אחרת אי אפשר להבין כלום. אביי ורב אומרים, במה מדובר פה? במה מדובר? אפשר להבין ככה, אפשר להבין ככה, אביי, ככה. ודאי שהוא ידע את כל הוויות אביי ורב. אבל זה לא נכתב. לא הכל נכתב, לא הכל מותר לכתוב, אסור לכתוב תורה, שבעל פה כתבו את המינימום של המינימום. אבל בוודאי הוא ידע את כל הקושות, כל התירוצים, כל הבירורים האלה. אז אי אפשר להבין את המשנה בלי גמרא. בגמרא, ברכות ממתת. עם הארץ, לא מצטרף לזימון מעם הארץ, אפילו קרא ושנה. ולא שימש תלמידי חכמים, אמר אז. קרא, יודע כל התורה שבכתב. שנה, יודע כל התורה שבעל פה. אבל לא שימש תלמידי חכמים. מה זה לשמש תלמידי חכמים? אומר רש"י. להבין את הסברה ולתרץ את הסתירות. זה הולך יחד. אז זה שאני מבין את הסברה של המשנה הזאת, סברה של המשנה הזאת. מטורץ. מה זה שימוש תלמידי חכמים של המשנה? זה הגמרא. מה זה שימוש תלמידי חכמים של הגמרא? ראשונים. מה דבר ראשונים? אחרונים. מה דבר אחרונים? חכמי הזמן. זה שימוש תלמידי חכמים. יש שימוש תלמידי חכמים במובן המעשי. כמו שכתוב אלישע הנביא אשר יצק מים על ידי אליהו. כלומר, דביקות אישית גדולה. אבל שם המובן שימוש תלמידי חכמים זה להבין את הסברות. אז התנאים האלה, הם לא למדו את הסברות, הם רק יודעים בעל פה, והם מביאים הרבה שירות נפלא, לא זוכים, כן זוכים, אוי ובוי, והוא יודע מילה במילה, אבל הם עוברים מעבר ליכולתם, ופוסקים הלכה מתוך המשנה. כלומר, זה לא לימוד שמסוגל להביא לידי מעשה.
אפשר לפסוק על פי זה? אם ככה אני מסביר, ושמרתם, שזה משנה במובן הפשוט, אז יש לומר ועשיתם, שתלמדו הלכה למעשה. בסדר, למדת הרבה משנה, מעולה, אבל אתה צריך ללמוד כדי לפסוק, אתה לא יכול. או למדת הרבה גמרא, זה לא מספיק. ראשונים, גם זה לא מספיק. אתה צריך ללמוד איך פוסקים הלכה למעשה, כמו שאתה רואה בתשובות של גדולי ישראל, איך מנתחים, איך מקשים, איך מתרצים, או אפילו במשנה ברורה, בביור הלכה. מקשה, מתרץ, מברר, מעמיק, לא יכול. כן, הבנה ראשונה, ושמרתם ועשיתם. ושמרתם ללמוד פשוט, ועשיתם לימוד שמביא לידי עשייה. אבל, לפי דברי רבי נחננאל, בבבא מציעא סוף פרק מציאות, משנה כוללת גמר בירור הלכה למעשה על פי המסקנה גם כן. המילה משנה פירושה לימוד עד בירור להלכה. לא כמו זה של התנאים שידעו בעל פה, אלא לימוד מעמיק וכו'. אז מה נשאר? אז מה זה ועשיתם? אם כן כלול במשנה כבר לימוד מעשה, אז כן צריך לומר ועשיתם כמשמעו. עצם המעשה. כן, ושמרתם ועשיתם משהו ברור. אי אפשר ששניהם מתייחסים לקיום מצוות. כי מה ההבדל בין שמרתם ועשיתם? לכן יש אפשרות לומר, ושמרתם זה, ושמרתם זה לימוד פשוט, ועשיתם זה לימוד המביא לידי מעשה. ועשיתם הכוונה, תלמדו בצורה ועשיתם. לימוד פשוט, לימוד להלכה. פירוש שני של רש"י, לימוד פשוט ולימוד להלכה, ועשייה. כל זה קשור לפרק שלנו, הלימוד ומעשה. לימוד שמביא לידי מעשה. קיצור, למה לא לומדים בישיבות, גמרא, הלכה למעשה. ודאי לומדים. אבל לא בראשית הדרך. לימוד להלכה מצמצם. התן הזה, כן, זה לא, מחלוקת זאת. מוחה, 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 ככה, ככה, ככה. מצמצמים, מצמצמים. בהתחלה צריך לימוד חופשי. סברות, לכל הכיוונים. לקשות ולתרץ. אחר כך אדם יכול להתחיל לצמצם, לברר. לכן זה הסדר. ג' רוח הקודש העמוק של היהדות, החותר להשוות את החיים המעשיים עם החיים האציליים בפועל. צריך לקרוא החותר להשוות בפועל. או החותר להשוות, החותר, קו מפריד, הצילים, קו מפריד, הבנתי. הוא הכוח הנשמתי המפרה את ההלכות ודקדוקיהן. הוא נותן את העמילן לפלפול, המרחיב את גבוליו, בחוגים המעשיים של הוויות וסוגיות. אם כן, יש פה כמה נקודות. נקודה ראשונה, השוויית חיים המעשיים וחיים הציליים. מה זה חיים הציליים? אמונה, דבקות בשם, מחשבות עליונות. אבל צריך לסדר את החיים על פי זה. זה לא מספיק להאמין ולהתרומם לכל הכיוונים. חייבים לקיים. להאמין ולקיים. יש שיטה להאמין בלי לקיים. זה הנצרות. מאמינים דברים יפים,
גם דברים של עבודה זרה, אבל גם דברים יפים, אבל לא מקיימים. זה לא בשביל לקיים, אלא זה בשביל מה? זה בשביל להאמין. אתה יודע שאתה חייב לי כבר כמה שנים 1,000 שקל? בוודאי. להחזיר חוב זה מצווה גדולה מאוד. זה דבר קדוש. מי שלא אומר להחזיר חוב, נו, ואתה מחזיר לי? אתה מאכזב אותי. אני מדבר על מחשבות עליונות וכל מה שמעניין אותך, כסף, כסף. כלומר, הוא מדבר יפה ולא עושה. עפרון בן סוחר מדבר הרבה ועושה מעט. הנצרות מדברת הרבה ולא עושה כלום. אם משיתי, נותנים לך סתירה, הושט את ה... את הלחי השנייה. אבל הם לא עשו את זה. אדרבה, הם נתנו סתירות כל הזמן. רצחו מיליונים. עשרות מיליונים, מאות מיליונים. אלא הם אומרים, צריך להאמין שלעשות דבר כזה, זה דבר אמיתי וגדול. נכון. אבל זה לא בשביל לקיים. אה, זה לא בשביל לקיים? לא, זה רק בשביל להאמין. וזה מספיק? כן, זה מספיק. אתה מתלהב. פעם בעיתון חרדי שכחתי את השם. אולי משפחה. יש שם מדור חינוך. אמא שאלה את הרב מדור חינוך. הבת שלי קרא ספר. מרתק. הילדה קטנה שמוסרת נפשה לאמא שלה. שמה בשבילה, מסתכנת, לוחמת נגד דרקונים, מבטרת. משהו מרגיש. קרה בנשימה עצורה. מ6 בערב עד 12 בלילה. 12 בלילה באה אל אמא שלה ולמטבח, המוסת רגשות אדירים. וסיפרה על אמא שלה. אמרה לה אמא שלה, תראי, זה 12 בלילה. עוד לא גמרתי לשטוף כלים. יש לי חום 38. אולי תעזרי לי. אני אסבן, מה תשטפי? לא תודה אמא, אני עייפה לילה טוב. אחרי שהיא קרה 6 שעות על ילדה שמתרגש, שלוחמת בשביל אמא שלה וכל כך התרגשה, היא לא מוכנה לעזור לי. הנערה מנחת. לכן, מה היא צריכה לשטוף כלים? קטנות. הרי היא התרגשה 6 שעות. ודברים נשגבים, מלחמה נגד דרקונים. לרדת למדרגה הזאת, לשטוף כלים. טוב. אז הנצרות. היא לא משווה את החיים, היא לא משווה בפועל. את החיים המעשים עם החיים המצילים. רעיונות, יש הרבה רעיונות. אנשים מתבלבלים, אנחנו בנוצרים אותו דבר, כמעט אותו דבר, אפשר יחד, יש ביטוי אפילו אצל הגויים, תרבות יהדות נוצרית, דת יהדות נוצרית, יש מקום אחד, נכתב ספר על ידי רב גדול, וכומר, שנקרא לו זוכר, הרב והכומר, הכומר והרב, כי יש משותף. אין משותף. אין משותף בין הילדה שמתלהבת בין סיפורי דרקונים, והילדה בלי סיפורים ששוטפת כלים. גם היא מוכנה לקרוא את הספר, אבל לא על חשבון שטיפת כלים. אבל איך אנחנו מצליחים לעשות את זה? זה לא דבר פשוט. זה קשה, זה הייאוש הנוצרי. למה הגיעו למצב הזה? כי ראו שלקיים מצוות, שלהגשים את כל האידיאלים העליונים למעשה, איך עושים את זה? איך מסיקים מסקנות? כמו שהמתמטיקאים יודעים לעשות. יש להם
הנחות יסוד, אקסיומות. על פי זה הולכים ומוכיחים וכן הלאה. מן האקסיומות הגדולות, הכלליות, מסיקים מסקנות קטנות, שורש של 2, 1.4, 1.4, 1.72. וכן הלאה. פאי 3.14159. והמתמטיקאים יודעים. אבל הגויים לא יודעים. הגויים יש להם אמונות. ויש להם מעשים. אבל הם לא מצליחים לסדר את המעשים לפי האמונות. אין להם ניתוחים כמו שיש למתמטיקאים. הם לא יודעים לעשות את זה. אז יש אצלם שתי עולמות. יש עולם אחד רוחני, פילוסופיה וכו'. יש עולם אחר מעשי. ולא תמיד קרב זה אל זה כל הלילה. ואיך אנחנו מצליחים? רוח הקודש העמוק של היהדות. זה כישרון אלוקי. שאנחנו יודעים להשליך מן העקרונות הגדולים ולתרגם אותם למעשה עד הפרט הכי קטן, וזה בהלכות שבת, וזה מוקצה כזה וזה לזה, שזה מוקצה כזה מותר לצורך גופו ומקומו, וזה פרטים פרטים. אין, השם ברא את העולם. גם גויים יודעים חלק. אבל הסיק מזה שמוקסי מחמות חיסר ונקיס, אסור לצורך גופו ומקומו. איך אתה מושך משם? ואנחנו יודעים. למשוך, זה רוח הקודש. זה סייעתא דשמיא האלוקית. זה לא נבואה. הנבואה פסקה לפני 2000 שנה, ואין לנו נביאים. אבל בי שמדי פעם מי שאומר, הוא הרב הזה הוא נביא, הוא הרב הזה הוא נביא, שיהיו בריאים. ומה שכתוב על כמה ראשונים, רבי עזרא הנביא, זה הנביא. זה ביטוי, לא היו נביאים. זה ביטוי לומר, אדם גדול וקדוש וכולו. היה יהודי אחד, חסיד, היה הולך אצל הבעל שם טוב. בחגים, פה, שם. אשתו אמרה, גם אני רוצה ללכת לבעל שם טוב. פעם, הוא אמר, ודאי, ודאי, הלכה לבעל שם טוב, חזרה מהבעל שם טוב, עברה עליה מהפכה, כבר לא מעניין אותה חומריות, כבר לא מעניין אותה אוכל ללבשל ולבשל, כבר לא מעניין אותה ענייני גוף, וזה מסכן. בהתחלה הייתה בזוג, עכשיו היא מין כזה קדוש. שאל את הבעל שם טוב, אשריך שיש לך אישה כזאת, היא נביאה. הוא אמר ביידיש, נביאתי. לא יודע מה מרוויחים כל לומר נביאה, נביאתי, אני נביאתי. אתה נשוי, קראו לה ינטה, קראו לו ינטה די נביאתי. מדרגה גבוהה. אם כן, אז זה לא שהיא נביאה, אין הכוונה בעלת שרוח עליון, אין נבואה, אבל רוח הקודש יש. גם רוח הקודש אפשר להבין בשני אופנים. כן. הרב, אני מכיר בחורה, קוראים לי משה ולדימיר, ולה קוראים חנה בוקובזה. על פי הגמטריה אנחנו מתאימים. אתה מוכן לעזוב שתהיה. הרב, מה? כדאי לי לקנות חנות כיסאות? מה אתה רוצה לדעת? הרב, כואב לי הרגל, כואבת לי הרגל. איך זה יתרפא, מתי זה יתרפא? הרבנים לא יודעים את זה.
הנביאים, הנביא, נעלמו לי החמורים, אולי אתה יודע איפה הם? כן, כן, כן. אבל החכמים לא יודעים. איפה זה כתוב? בספר התניא, באיגרות. אפשר לקבל ספר התניא. איגרת כף או איגרת כף בית. הוא אומר, אתם מוכנים. להפסיק לבלבל לי במוח, וכל הזמן לבוא, ולשאול אותי שאלות על פרנסה. אני מבין למה אתם שואלים שאלות. כי אין לכם פרנסה. אז אתם עוגמת נפש. אז אולי הרב יוכל לעזור לי לפרנסה. נו, בוודאי, אני אשמח לך לעזור על פרנסה. אבל אני לא יודע. הוא אומר, רבנים לא יודעים דברים כאלה. נביאים כאלה. חכמים לא, אני לא יודע. איגרת כבד. אהוביי, אחיי ורעיי, מאהבה מסותרת, תוכחה מגולה. סליחה שאני אומר לכם דברים קשים. אני לא מעוצבן, אני אוהב, אוהב, אוהב אתכם. אבל תבינו. לכו לה ונבקחה. בוא, בוא, נתעמק בנושא. זכרו ימות עולם, בינו שנות דבר דור. הייתה כזאת מימות עולם? פעם? עשו דבר כזה? ואיה איפה מצאתם מנהג זה? באחד מכל ספרי חכמי ישראל הראשונים והאחרונים, להיות מנהג ותיקון לשאול בעצה גשמיות, בעצה גשמיות, כדעת מה לעשות בענייני עולם הגשמי. ראיתם? תנאים, אמוראים, ראשונים, אחרונים, ששואלים אותם שאלות כלכליות? איך להתפרנס? אף לגדולי חכמי ישראל הראשונים כתנאים והאמוראים, אשר כל רז לא אנס להו, ידעו כל סודות. התורה ונהירים לאון שבילים דרקיה, כי אם לנביאים ממש הם ידעו אשר יהיו לפנים בישראל, כי שמואל הרואה אשר הלך אליו שאול לדרוש השם על דבר אתונות שנעבדו לאבים. כי באמת כל ענייני אדם למד מדברי תורה ירד שמיים אינם מושגים רק בנבואה. כלומר, ענייני תורה וירת שמיים, אני לא צריך נביא. אני קונה כיסור שולחן ערוך, אני קונה מסילת ישרים. אז אני יודע עניינים של תורה וירת שמיים, בלי נביא. כי באמת, כן. ולא לחכם, רק בנבואה. ולא חכמים לחם, כמו דברי חז"ל. הכל בידי שמיים, חוץ מירת שמיים. זה בידי שמיים, אני לא יודע. לא יודע איזה תרופה לקחת, לא יודע איזה חנות לפתוח. ירד שמיים, אני יודע. אמרנו, תלמד מסילת ישרים, מסילת ישרים, ירד שמיים. ושבעה דברים מחוסים. יש שבעה דברים שלא יודעים. כך אומר חז"ל, אין אדם יודע במה מסתכר. הוא לא יודע מה, איך הוא יחזור נסה. ומלכות בית דוד, מתי תחזור? מתי יבוא המשיח? כמו שאני לא יודע מתי יבוא המשיח, אני גם לא יודע מתי יבוא לי המשיח ואמצא פרנסה. הנה, הושבו זה לזה. ומה שכתוב בישעיה, יועץ וחכם חרשים, אז הוא יועץ. הוא יודע דברים נסתרים. וכן מה שאמרו חז"ל, נהנים ממנו עצה ותושייה. היינו בדברי תורה, בזה הוא יכול לתת לך עצות. הנקרא תושייה, כמאמר חז"ל. יועץ זה שיודע לעבר שנים ולקבוע חודשים. שסוד העיבור קרוי עצה וזה לא עוזר. אך האמת תגיד לשומעים לי. כי אהבה מקלקלת השורה.
כיוון שאתם אוהבים פרנסה, לא להיות עשירים, שאיזה לחם, מקלקלת את השורה. אתם אומרים דברים לא הגיוניים. והנה יקסות עיניים, אתם לא רואים את האמת. שלא לראות האמת, מרוב אהבתם לחיי הגוף, לשם שמיים. כן, לא כזה נהנתנים, אלא צריך לאכול. לעבוד בו השם ברשפי אש ושלבת גדולה, מאהבת נפשם את השם. על כן היטב חרה להם בצער הגוף. הם צודקים בזה שכואב להם שם על יכול, השם ירחם. ואינם יכולים כלבי כלל. הם לא יכולים לקבל את המצב הזה, עד שמעבירים על דעתם לחטט רגליהם עיר לעיר, לשאול יצאות מרחוק. כל כך מציק להם, הולכים אצל רבנים לשאול שאלות, ולא שאו אל השם, נשוב אליו ברוח נמוכה, והכנעת הגוף, לקבל תוכחתו באהבה, כי את אשר יאהב השם. לכן, אם אתה חבדניק, א', אל תשאל רבנים עצות, וגם תדע שלא יודעים מתי יבוא משיח, ומתי החבדניק. אבל כלום, כתוב פה. אבל בכל זאת, גם החבדניקים מכירים את האיגרת הזאת, והם מתרצים. אבל התירוצים שלהם, שדופי קדים, לא דברים ברורים. הוא אומר פה דברים ברורים וגיוניים. אבל בכל זאת, אנשים שונים רבנים, ורבנים עונים. מה נעשה? אנשים שואלים אותי שאלות, אוי, כבר מאוחר. לא. איי, התחלנו מאוחר. שאלות כלכליות. אני עונה. אבל לא למדתי את זה בגמרא. אלא שאנשים שואלים אותי כל כך הרבה שאלות בלי סוף, שמהשאלות אני יודע כמה דברים. אבל לא שלמדתי את זה. אני רוצה לפתוח חנות, תברך אותי. אתה לא תרוויח בחנות הזאת. הציבור ביישוב הוא מוגבל, ויש כבר חנות אחת כזאת. אתה רואה? יש רוח הקודש. שום רוח הקודש. אני אומר לו דברים פשוטים. התעקש בתר תחנות. אמרתי למנהל החשבונות, למה אתה לא אומר לו שהוא יפסיד? אני לא אומר לו, אני אומר לו כל הזמן. הוא לא שומע. הוא בסוף יפסיד. מה נעשה? בשביל זה צריך רוח הקודש. צריך איזה שכל ישר. אבל הוא צריך פרנסה, אז הוא פותח חנות. אני מבין. אני חולה האם לקחת פרולוגמין או פולוסטין. אני לא יודע, מבין כל המילים האלה. אבל הרבה אנשים חולים. סיפרו לי כך וכך וכך. אז בסוף נכנס לי לראש. אבל אני לא למדתי רפואה. רב, לא זוכר. רב אחד גדול. פעם הרופאים התפלאו מכל ידיעותיו. איפה הוא למד רפואה? לא למד רפואה. מהשאלות. אני יודע דבר. כתבתי ספר עולמות. יחס לפילוסופיה. אני למדתי את כל הפילוסופים האלה, כל הספרים האלה. אף אחד. זה כזה משעמם. זה כזה שטויות. אמנם מן הדין מותר בשירותים ללמוד, כי אסור ללמוד תורה. אבל אין שם כלום. אז מאיפה אני יודע כל זה? משאלות. מה אתה, אחד שואל, מה אתה אומר על זה ועל זה? אני לא יודע מה הוא אומר. בלה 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 בלה, אז אני יודע מה הוא אומר. לא שלמדתי כל הדברים האלה, אני מעדיף חומש רש"י. או למדתי מהרמב״ם, מורה נבוכים, שמצטט, זה משהו אחר. ספר הבא, שכחתי את השם,
ספר שהוצאתי, אני שוכר את השם, כל וכל, ספר הבא. יחס הרב קוק לפילוסופים שונים. ואיך אתה יודע, קראת את הפילוסופים האלה? לא, הרב קוק קרא, והוא אומר איך הוא מתייחס אליהם. אז סידרתי לפי סדר א' ב' או סדר אחר, איך הוא מתייחס לזה, איך הוא מתייחס לזה. והרב קוק ידע, הרב קוק כן ידע. קרא, ודאי, הוא קרא מהר. הרב ציודה היה קורא 8 שורות בבת אחת. הרב קוק 20 שורות בבת אחת. לא בגמרא, בדברי חול. רב ציודה היה קורא עיתון לדעת מה קורה, 8 שורות בפחד. טק, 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 טק. אגב, לומדים את זה באוניברסיטה, זה נקרא קריאה מהירה. כי העיתון הוא מלא בלה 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 בלה. למלא דפים. אז יש שיטות איך לקצר. לכן, זהו, כל זה תדלק. לכן, אם כן, וזה. גם ברדיו. איזה דברת. אם כן, המאזינים יקרים, אנחנו נמצאים במקום האירוע, כן, במקום האירוע, אז אני, אנחנו פה, כרגע הגעתי, אני רוצה לשתף אתכם במה שקרה פה. הנה פה אנשים שנמצאים כאן, אני אפנה לאחד מהם. שלום אדוני, אתה היית פה בזמן האירוע, אני שואל בשביל המאזינים, כדי לדעת מה ראית, אולי אתה מוכן לספר לנו מה ראית, כי היית בהתחלה במקום האירוע, כן, לא הגעתי באמצע. אתם שומעים מאזינים, הוא הגיע באמצע, ודווקא זה, זה קיצור, מה קרה באירוע, תגיד. אבל הוא צריך פרנסה. אתה עושה משהו אחר. אתה צריך פרנסה לשם שמיים, זה נכון. הוא צריך פרנסה. פעם ברדיו אחד שואל אותי, ברדיו כל חי. הוא אומר, מה יהיה בבחירות מחר? אני לא יודע מה יהיה בבחירות, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, אבל אם יהיה ככה, תעשו ככה, ואם לא זו ככה, ככה. אבל אני לא יודע, אני לא יודע. אבל נגיד ש... אמרתי לו, תראה. אני לא יכול לזרוק סתם דברים. אני מבין אותך. אתה צריך להביא פרנסה הביתה. לרד, אתה שואל כל זה. אני, יש לי פרנסה בלי זה. אז הוא אומר לי, נכון. רואי, אדם ישר. הוא חרדי, ישר, דובר אמת. הוא צריך להביא פרנסה. לשם שמיים וזה. וכן, רוח הקודש פה, זה לא שהרב יודע איפה איבדת את הנעליים שלך, אלא זה רוח הקודש, להבין עומק הסברות. ועל פי עומק הסברות, אפשר לברר הלאה והלאה. זה לא שכל יהודי, עם ישראל, ואם אני רוצה, תלמד, יהיה לך. איפה כתוב שרוח הקודש זה להבין עומק הסברות? זה גמרא בבא בתרא, דף י' ב', עמוד א', עמוד ב'. מי שנחרב את המקדש, אף על פי שנתלה נבואה מן הנביאים, נתלה לחכמים. אני מקצר. החכמים הם נביאים. החכמים הם נביאים תוכיח, כן? שני רבנים אומרים אותו דבר. זה לא ייתכן. כי כל אחד יש לו מהלך אחר. מכן זה, אם אומרים אותו דבר, זה בנבואה. זה גמרא דוחה. אולי הם בני אותו מזל. זאת אומרת, יש להם אותו טמפרמנט אינטלקטואלי ניתוחי, אותו שכל. הוכחה בית. חכם אומר משהו, אומרים לו, כבר רבי עקיבא אמר את זה. פה אתה לא יכול לומר, הוא ורבי עקיבא אותו דבר. נכון. הוא אפס אפסים לעומת רבי עקיבא, אבל בדבר הזה, הקטן, הוא חושב כמו רבי עקיבא. הוכחה שלישית. חכם אומר משהו, אומרים לו, הלכה למשה מסיני. פה אי אפשר לומר, יש לו קצת, אין לו שום קצת, כלום. וכן זה הוכחה. לא.
אומרת הגמרא, אולי זה יצא לו במקרה. כלומר, החכמים יורים לכל הכיוונים. דילמה כסומה בערובה. אז לפעמים יוצא לא נכון. אם כן, זה לא נבואה. הגמרא לא, ולאבטם יהיב. הוא נותן טעם. הוא לא יורה סתם בכל הכיוונים. הוא נותן טעם, סברה. אז אם הוא נותן סברה, איפה פה הנבואה? רש"י. ולאו תאמה כאמר, במילתא, וכיוון דאמר תאמה, אין זה כסומה, שמכוון לרד ברובה, במקרה באלמה, אלא סברת הלב, היא הבאה לו בנבואה, וזכה להסכים להלכה למשה מסיני. כלומר, זה נבואה שמתגלה בכישרון. זה סייעתא דשמיא, בכישרון לסבור סברה. אז זה רוח הקודש העמוק של היהדות. החותר לעשות הרמזים הרמזים בפועל, הוא הכוח הנשמתי המפרה את ההלכות ודקדוקיהם, מפרה את ההלכות. אז המציאו חשמל, אז מה תהיה חשמל בשבת? כרכים על גבי כרכים, על כל נושא, בחידושים, רפואיים, זה מותר, זה אסור, זה הומני, זה לא הומני. יש ועדת הלסינקי, מוסר רפואי, מה מוסרי, מה לא מוסרי. הם עוד, יש כמובן אחד, נציג מדינת ישראל, יהודי ירא שמיים, צדיק, תלמיד חכם, הם שותים בצמא את דברם. כי הוא יודע לפתור כל בעיה. והם מאיפה יפתרו? פעם הוא שאל אותי, מה אתה אומר על שכפול גנטי של בן אדם? כמו שפעם הייתה כבשה דולי. היו ניסויים בכיוון הזה. נשיא ארצות הברית הפסיק אותם, נבהל. אמרתי, בשביל מה לשכפל בן אדם? אומר, משכפלים בן אדם, ומגדלים אותו בחדר חשוך סגור, ואחר כך, כשצריכים עבר, להציל את חייו, לוקחים ממנו. אמרתי, תגיד, אתה מטורף? להרוג בן אדם? הוא אומר, אבל זה לא בן אדם. זה לא בן אדם? ודאי זה בן אדם. מה אכפת לי אם הוא נולד משכפול גנטי, מכל הדברים האלה? זה בן אדם? הוא אומר, לא שמתי לב. אגיד לוועדת הלסינקי. זאת אומרת, מרוב דברת, הוא שכח שזה בן אדם. שכפול גנטי, הכוונה לוקחים איזה תא קטן. החידוש הוא שלא צריך תא זרע. מגרד באוזן, קריק, תאים. תא אחד, מגלים. בן אדם. בלי אמא, רק אבא. דומה לך. זה גם לא נוח, אמרו לי, שרפול גנטי. בכל שאני סובל את עצמי, אז יהיו עוד כמוני כמה מאות, וזה, וזה, וזה. מה אני זה, אוהב לסבול? הקיצור, אז זה פטנט. מכל תא אפשר. אז זה לא כל כך הצליח. הכבשה דולי נפטרה וכו', אבל לא, אסור לעשות דברים כאלה. אתה לא צריך את זה. אז עושים עכשיו בשר סינתטי, כן? מגדלים, לא בשביל בעל חיים, אלא לאכול בשר. אז יש הרבה שאלות, האם הבשר הזה הוא בשרי או לא בשרי, הוא כשר או לא, אם לקחו מבהמה לא כשרה, או מבהמה כשרה ולא שחטו אותה, אלא סתם, הרגו אותה, האם זה קשר, זה לא קשר, האם זה בשרי, לא בשרי, או, שאלות מאוד מעניינות, אנחנו יודעים לפתור את הכל. השאלות הכי חדשות, ההפריה של ההלכה,
אי אפשר לתאר את זה. הלכות ודקדוקיהן, לא רק רעיונות גדולים, כלליים ורחפים, עד הפרטים הכי קטנים, עד הסיבוב של הציצית. ומה יהיה עם תלית קטן סינתטי? יהיה בסדר? לא בסדר. תלית קטן סופג, איך זה נקרא? יודעים, סופג זה. יש גופיות סופגות זה, תלית קטן, חומר סינתטי, זה כן קשר, זה לא קשר. כל דבר יודעים לפתור. והוא, רוח הקודש הזה, נותן את העמילן לפלפול המחריב את גבוליו בחוגים המעשים. בחוגים המעשים משתבט בסוגיות, צריך לקרוא ככה. הוא נותן לפלפול המחריב את גבוליו את העמילן בחוגים המעשים של הבית סוגיות. עמילן זה חומר מקשיח. פעם החולצות היו גזיקות גזיר, כדי שיהיה כזה לך יפה, ישר, צברון, היו מאמלנים. עכשיו לא צריך, חולצות הן מחומר סינתטי, לא צריך לגייץ. מי שיש לו חולצה מקוטנה, הנה קווץ', חייבים לגייץ. אז הפלפול, דיברנו על זה קודם, לימוד בעיון, לימוד להלכה, לימוד בעיון, זה פלפול, מרחיב את גבוליו, אומר סברות ועוד סברות וסברות לכל הכיוונים, רץ פה, רץ שם, יפה מאוד. אבל אחר כך, שלב ב', צריך לאמלן את זה, לסדר. זה סברה, היא לא להלכה, זה סברה להלכה. מקרה כזה ככה, ככה, ככה. אז הוא נותן לפלפול המרחיב את גבוליו. לימוד בעיון זה לימוד מרחיב. כל המרבה לומר סברות, אמיתיות כמובן, הרי זה משובח. אבל יכול להיות שזו סברה אמיתית, אבל היא לא להלכה. מה, שמאי לא אמר דברים אמיתיים? אבל זה לא להלכה. אביי לא אמר דברים אמיתיים? אבל להלכה כרבה, חוץ משישה מקרים. אז הפלפול הוא מרחיב את גבוליו, הוא רץ בכל הכיוונים. צריך לתת עמילן בחוגים המעשיים, חוגים המעשיים הכוונה, הלכה למעשה של ההוויות והסוגיות, הוויות. הוויות הבאי ורבה. מה זה הוויות? התבוננויות ניתוחיות של הסוגיות. למה זה ככה? למה זה ככה? מה יהיה במקרה כזה? במקרה כזה? אז יש שני הדברים. יש הלימוד בעיון, מה שנקרא, המרחיב, ויש הלימוד להלכה, המאמלן, המסדר. תמיד שואלים ללמוד בקיאות או עיון, ודאי ללמוד בעיון. אז לא ללמוד בקיאות? מי שרוצה ילמד קצת, ומי שלא אוהב ללמוד בעיון, אז ילמד רק בקיאות. אין אדם לומד תורה מקום שבו חפץ. אבל אידאל זה ללמוד בעיון. מה זה ללמוד בעיון? כמה ראשונים, כמה אחרונים רשימה? אין. עיון זה עד גבול יכולות השכל של האדם. אדם לומד, לומד, נתקע לו השכל. אז זהו. גננת שאלה אותי. יש סיפור תורה בגן. 5 דקות. איך לספר את זה? איך להסביר? אמרתי בעיון. היא אמרה, מה זה בעיון? אמרתי, עד גבול היכולת ההבנה של הילדים. באמת, נכון. ילד שאל אותי, למה אברהם אבינו התווכח על סדום, ולא התווכח על עקדת יצחק? אמרתי, שאלה טובה, ומה ענית לו? עניתי לו, כשתהיה גדול תבין. לא. אם הוא שואל, סימן שהוא מסוגל לקבל תשובה. אבל אני לא יודעת את התשובה. אז תעשי ככה, תגידי ילדים, אני מאוד שמחה משאלות כאלה. כל פעם שיש לכם, תשאלו. ועכשיו, נראה, אתם יודעים את התשובה? תחשבו. יש תקווה שמכל הילדים אחד ידע. היא אומרת, ואם אף אחד לא ידע. תגידו, ילדים, אני אוהבת שאלות כאלה. זה כדאי שתשאלו את ההורים. ומחר, כל אחד יבוא עם התשובה שלו. ובינתיים, תבררי. כן, היא אומרת לי, אז אני מברר אצלך. לא, אני שמח שאת שואלת אותי שאלות כאלה. תחשבי על דבר. טוב, תשובה פשוטה, כן. סדום, הוא אמר, כן,
רשעים, אז אם יש לו רשעים, אז יצחק הוא לא אמר למה, אז מה יש לזה? אז כל פנים, גם ילד קטן, עד גבול היכולת השכלית. אפשר להבין ככה וככה, ומתרחב בכל הכיוונים, ורץ ואומר סברות במהירות הבזק. אבל אחר כך צריך לעשות סדר ולהגיע להלכה. זה רוח קודש. יש רוח הקודש של העיון, יש רוח הקודש שאיך להביא כל זה להלכה. טוב, עד כאן ברוך השם.